איתי נמצאים גילי מנליצקי, עורכת מדור נדל"ן בדה-מרקר. ערב טוב, גילי, מה שלומך? טוב, תודה שבאת. לצידה יושב דוד טברסקי, כתב כלכלי של אתר החדשות דבר. ערב טוב, דוד. ערב טוב, אני. ובזום, פרופ' נתן זוסמן, לשעבר מנהל חטיבת המחקר בבנק ישראל, היום נמצא במכון הלימודים מתקדמים בז'נבה. ערב טוב לך. ערב טוב. אני שמח שאתה איתנו. ברשותך, אני אתחיל עם האולפן. גילי, תשמעי, בדיוק כבר מתפרסמים כל הפיקנטריה. תל אביב, העיר הכי יקרה בעולם. אם אתה צעיר ואין להורים שלך, אין סיכוי שתקנה בית. אם כבר קנית בית, רוב הסיכויים שלא תקנה אותו באזור תל אביב. מה אמורים לעשות עם כל השפע האינפורמציה הזה? לנשום. אוקיי. חושבת שמשבר הדיור תוקף אותה, משבר הדיור, או מה שאנחנו מקנים אותו, אוקיי, משבר הדיור תוקף אותנו בהרבה חזיתות, ומצד שני יש איזו תחושה כל הזמן בתקשורת שכולם קונים, נוטלי המשכנתאות מגיעים לסיעם, היקפי נטילת המשכנתאות, אנחנו רואים שיווקים, אנחנו רואים מחירי קרקע גבוהים, זאת אומרת יש איזו חוויה של... אם לא תעלה על הרכבת עכשיו, תמשיך לראות את המחירים עולים לנצח ולתמיד, ויהיה קשה לעצור את זה. השאלה פה, מה היכולת שלנו בעצם לעצור את הדבר הזה, או מה אנחנו, הציבור... שלנו כציבור או של המדינה? אני שואלת, זאת אומרת, אני חושבת שיש פה אחריות הדדית, יש פה גם אחריות של ציבור לבוא ולהגיד, אנחנו רוצים, או לשאול, האמת ש... יצא לי היום בדיוק לחשוב על האם המחאה הבאה בתוך העיר הזאת, תל אביב, היקרה נורא, האם המחאה הבאה תצליח באמת לצמוח מתוך רוטשילד, כשהרי ברור לנו שכל מי שמצליח מלכתחילה לגור ברוטשילד, הם הציבור החזק ביותר, המסתכר ברמות הגבוהות ביותר של המשק, שמחזיקים נכסים או סוחרים ברמות מאוד גבוהות. עוד מעט תהיה איתנו גם דפני ליף, זאת שהתחילה שם את הסיפור ברוטשילד. אז יהיה מעניין להפנות עליה את השאלה, האם זה יכול לצמוח משם. וכן, אני חושבת שבמדינת ישראל, בגלל המבנה הייחודי שלה, למדינה, לממשלה, יכול להיות הרבה מאוד כוח ביכולת להשפיע על מחירי הדיור. למה אני מתכוונת? אני מתכוונת... נראה לי שני פקטורים שהם יוצאי דופן. אחד זה הסיפור הדמוגרפי, שאנחנו רואים מצד אחד מדינת ישראל, מדינה מערבית, אבל הכוחות הפועלים, גם הציבור החרדי וגם הציבור הערבי, קצב הגידול הדמוגרפי שלהם גדול ממה שאנחנו רואים באוכלוסיות מערביות אחרות. המשמעות של זה, זה שנולדים פה הרבה יותר אנשים, וצריך לייצר פתרונות בקצב הרבה יותר מהיר. מהצד השני, משאב הקרקע, הוא משאב שמנוהל, מתוכנן, משווק כולו על ידי המדינה, אז היינו מצפים שכן אצלה יהיו הפתרונות. מהצד השני, אנחנו רואים שנתיים מאוד מאוד קשות בשוק הדיור, שאת התוצאות שלהם אנחנו יודעים להם בשנה האחרונה, עם עליות מחירים שמגיעות ל10%, והשרים האחראים, ליברמן, אלקין, שקד, יושבים ומתבוננים בעליות המחירים, ואם לא די בזה, אחת מהביקורות שאנחנו מפנים עליהם בחודשים האחרונים, זה שגם לא ממש ברור מה הם רוצים לעשות. הם מסתכלים על רכבת המחירים הולכת ודוהרת, ואומרים, זה יימשך. זה יקרה גם בשנה הבאה. זה נהיה קטע, דוד, תראה. תל אביב העיר הכי יקרה בעולם. עכשיו, אני לא יודע מה זה אומר שהיא הכי יקרה בעולם, אני יודע דבר אחד. גם אם לקחתי רכבת שעה מתל אביב והגעתי לבאר שבע, לא הרבה יותר זול. זול, לא הרבה יותר זול. ואז מתחילות השאלות. אוקיי, מדינת ישראל בכלל חושבת על פתרון שבו אני לא אצטרך משכן את כל החיים שלי עד גיל 9,000 כדי לשלם לבנק משכנתא ולקנות 4 קירות. יש בכלל שיח בכיוון, שכירות מוגנת. דיור בדמי מפתח, יש בכלל שיח כזה? תראה, אני אגיד גם, בקשר למה שגם גילי אמרה, הלכתי בנווה שאנן, בדרום תל אביב, לפני שבועיים, ראיתי דירה ב-9,000, 8.5-9,000 שקל שכירות, הייתי בהלם. זה כבר לא דרום תל אביב, צריך להגיד. זה אולי כבר דרום תל אביב, גם תכף אומרים שהדחנה תלך משם, וזה הולכת להיות המחירים. זאת אומרת, אנחנו מסתכלים פה על איזושהי תנועה מסוימת של... שהיא גיאוגרפית וכלכלית, שמוציאה אנשים בטווח הסתכרות מסוים החוצה. אם ניקח על זה איזושהי, אני מעדיף להסתכל על זה כנקודה שבה תחום הדיור הזה, כן, תחום הנדלן, הוא עובר איזושהי נקודת קיצון של פיננציזציה, נכון? זאת אומרת שבעצם הדבר הפשוט הזה, שאנחנו קונים דיור, הדירה שאנחנו קונים, סוחרים, היא הופכת באמת לכלי ליצירת רווחים בעיקר, והדבר הזה נותן את אותותיו, זאת אומרת, זה השוק, ואם אתה שואל,
אבל זה לא השוק, מה זאת אומרת זה השוק? תשמע, מי שקובע כמה יעלה דונם לבנייה, זו המדינה. המדינה לוקחת את כל הקרקעות ממכרזת. 85% מהקרקעות בידיים של מועצות אזוריות, ועכשיו באה שרה שקד, היא לא אומרת, יאללה, בוא נעשה בנייה חופשי, אודרוב, בדמרקר פרסמו. לא, היא אומרת, זה לא. בוא נעשה ועדות קבלה עד 700 משפחות. תגיד לי, מה אתם עושים, צחוק? אתם רוצים להמשיך לחנוק אותנו? קודם כל הם חייבים להתמודד עם השאלה הזאת, זה בכלל לא שאלה. זאת אומרת, הסיפור הזה שבא, אגב, גם שכאילו, שמחזיקים קרקעות ולא בונים אליהם, כי מחכים שהמחירים יעלו, זה משהו שצריך לתת עליו את הדין וחשבון. אני אגב חושב שהמדינה בצורה כזאת כן מתייחסת ומתעסקת בזה. צריך להגיד שגם אנחנו פה, זה פרי של משבר ממשלתי שהיה פה כמה וכמה שנים, שלא בעצם, לא היה פה תכנון, לא היה כלום. ועכשיו כשהשרים הם מאוד מתעסקים... לא חושבת שנכון להגיד שלא היה תכנון, אבל אנחנו אחרי שנתיים של שיתוק, שנתיים בלי תקציבים, בלי, זאת אומרת, שיווקי הקרקעות והתחלות הבנייה, ב-2019 נחתכו בחצי. זה, הציבור חושב היום שזו ממשלה חדשה או קורונה שעושה קסמים, אבל בעצם מה שאנחנו חווים היום זה תוצר של שנתיים מאוד מאוד קשות, שבהם לא הייתה ממשלה. וזה המחיר שאנחנו משלמים עליו עכשיו. אני מסכימה איתך שזה לא שלא מתעסקים בזה, אבל היכולת... זאת אומרת, צריך להבין שהליכי התכנון והמדינה במדינת ישראל נמשכים הרבה מאוד זמן. אני רוצה רגע לפנות לפרופסור זוסמן, שנמצא בעיר הזולה פה יותר מתל אביב, ז'נבה. תשמע, איזה מזל יש לך. לא יקר לך לחיות שם כמו שאצלנו. תשמע, פרופסור זוסמן, אנחנו נדבר על זה חזור ושנו. בסופו של דבר, במדינת ישראל, מה אמורים לעשות, ואני מתכוון בעיקר למוסד, למדינה, כדי... אני לא יודע אם להוזיל באופן ניכר, אבל לייצב את מחירי הדיור. אז קודם כל, אני מסכים שתל אביב היא אחת הערים היקרות בעולם, וכמו שאני אומר פה לאנשים, עוד לא מצאתי משהו בז'נבה יותר קר משהו בתל אביב. אבל זה, אז אני קודם כל מסכים עם האמירה הזו, אבל זה לגבי רמת המחירים בתל אביב עצמה. לגבי המגמות, לאורך השנים האחרונות, אז אם תרשו לי, אז אני אעשה איזה שיתוף מסך קטן, רק כדי לדקה, אז אני מקווה שאתם רואים, יש פה גרף של מחירי דיור מתוך ה-OECD, וזה מדובר פה על מחירי בתים ריאליים, וישראל נמצאת פה, כלומר, בשליש התחתון של המדינות של ה-OECD, נכון, יש מדינות קצת יותר זולות, יוון, קולומביה, טורקיה, אבל אנחנו גם לא במיוחד, או לפחות חלקנו לא רוצים להיות שם, בחלק מהמקומות האלה, ואנחנו באמת בחלק התחתון של מדינות ה-OECD, תשימו לב פה שיש מחירים שהם פשוט במדינות שהם ניו זילנד, איסלנד, צ'כיה, שעלו בתקופה האחרונה, זה מ-2015 עד 2021 רבעון שלישי, כלומר, עד ממש עכשיו, עלו בצורה הרבה יותר דרמטית. אז זה נקודה ראשונה, זה שהרמה אצלנו היא גבוהה, אבל המגמה של ההתפתחות של עליית המחירים היא יחסית נמוכה. אז אני חושב שזה קודם כל חשוב לשים את העובדה הזו על השולחן, וברגע שאנחנו שמים את העובדה על השולחן, אני חושב שהדיון, כמו שאני שומע אותו גם כאן, מהאולפן, הוא בעצם דן בסוגיות יותר מבניות של מדוע מחירי הדירות בישראל מאוד יקרים, ולאו דווקא בעלייה שהייתה בשנתיים או שלוש שנים האחרונות, כי שוב, בהשוואה בינלאומית, העלייה הזו היא מאוד מתונה. זה לא משהו חריג. אז זה קרה בכל העולם, ובמדינות שהיו בממשלות, והעבירו בהם תקציבים, וכן הלאה. אז ככה שזה לא כאן הייתי ממקד, הייתי ממקד באמת בפתרונות ארוכי הטווח, וכאן אני חושב שמה שגילי אמרה, זה הנקודת המפתח. אנחנו מדינה עם צפיפות אוכלוסייה באזורי הביקוש, מה שנקרא להם, מהגבוהות בעולם, עם שיעור ילודה גדול מאוד, ולאו דווקא רק במגזר הערבי או החרדי, אלא גם במגזר החילוני, שיעור הילודה הוא הרבה יותר גבוה מאשר שיעור הילודה בהרבה מאוד מהמדינות שהסתכלנו להם קודם בגרף. אז יש פה כוח מבני שהוא בעצם לוחץ כל הזמן לעלייה בביקוש. אז פרופסור זוסמן, בהנחה שאני לא אגיד לנשים הישראליות להפסיק ללדת ילדים, זה נגד האתוס, זה נגד האתוס הלאומי כמו שאתה יודע, וזה גם לא יקרה, לא יעזור לא לי ולא לך. אז מה הפתרונות שאני חותר אליהם? אז מכאן, אז בהינתן המצב, יש פה שתי עובדות. אחת,
זה שיעור ילודה יחסית גבוה, ששוב, אנחנו לא רוצים כרגע להתייחס אליו, זה נתון, וכל אחד יעשה במה שמתאים לו. ומהצד השני, אנחנו אחת המדינות עם השטח המצומצם ביותר ממדינות ההשוואה האלה שהראיתי אותם בגרף. כלומר, אז יש פה שילוב של היצע הקרקעות שהוא יחסית נמוך, גידול אוכלוסייה יחסית גבוה, וזה דבר שהוא באופן מבני תורם לעליית מחירים. אז לכן מחירי הדיור אצלנו באופן כללי, יחסית להכנסה או יחסית לכל דבר אחר, הם יהיו גבוהים. אבל מה הפתרון שלי, פרופסור זוסמן? לאיפה אני צריך לחתור? אי אפשר להימלט מזה. עכשיו, מה שכן אפשר לעשות, זה להגדיל את ההיצע בצורה יותר מהירה, וכאן אני מסכים ששנתיים, שלוש, שבהם לא הייתה ממשלה, שבהם לא גיבשו תוכניות, זה זמן יקר שהלך לאיבוד במרוץ הזה של גידול אוכלוסייה וקרקעות מוגבלות. הדרך היחידה שבה מחירי הדיור יהיו יותר affordable, יהיו יותר בני השגה לאזרחים, היא היצע דירות הולך וגדל, וזה כרוך לא רק בבנייה, אלא גם בתשתיות שקשורות בבנייה, כי אתה בא לאיזה רשות מקומית, אומר תבנו ותראו את המקרה של חריש, אז בעצם בלי תשתיות, בלי תשתיות תחבורה, בלי תשתיות מים, תשתיות ביוב, והיום אנחנו מדברים גם על סביבה מקיימת, אנרגיה סולארית, כל מיני דברים אחרים, בלי כל המערך הזה אי אפשר להתקדם, והדברים האלה פשוט לוקחים הרבה מאוד זמן, ואני חושב שמה שהממשלה צריכה כתוכנית אסטרטגית, זה להאיץ מאוד את התהליכים של התכנון והבנייה, כי זה הפתרון היחיד. כן, רגע, אני רגע ברשותך רוצה לחזור רגע לפאנל, אבל את יודעת, גילי, אני מסכים, אבל פה פתאום עברנו החוצה מהדיור, ופה פתאום נכנסנו לברוך של הטריליארדים, רכבות, כבישים. יש לנו בכלל מה לדבר עכשיו, רק לצאת מרוטשילד לכיוון, איילון לוקח לך 50 אז דקות. אז אם אני מתחברת לדברים של עמיתנו, אני כן חושבת שאחד מהפתרונות המהותיים שקשורים באמת להגדלת ההיצע, היא לייצר אלטרנטיבה, שאיננה תל אביב. היום אחת מהבעיות הגדולות לא עלינו, אבל היום אחת מהבעיות הגדולות היא שחלק מהשיח על דיור בר השגה מתרכז באיך אני מייצר לעצמי דירה ברת השגה בשדה דוב בצפון תל אביב. במדינת ישראל צריכים או ראוי שיהיו עוד מטרופולינים, אבל מטרופולינים מהסוג שידעו לתת איכות חיים מספיק טובה, ולייצר איזושהי אלטרנטיבה בשבילי ובשבילך, להגיד, אנחנו לא רוצים לקיים את מרכז חיינו פה, יש לנו תעסוקה איכותית, חינוך נהדר, ושירותי רפואה מתקדמים ותרבות, גם במטרופולין, באר שבע או בחיפה. אז בעיניי, אם מדברים על השקעה בתשתיות, מה שאנחנו רואים היום שקורה במדינת ישראל, זה השקעה אדירה בתשתיות בגוש דן, שבאמת, אתה יודע, אתה להתמודד עם פערים. זה לא רק זה, זה להתמודד עם פערים שנוצרו כאן במשך שנים, והחלטות מדיניות שהתקבלו, אתה יודע, אני ישבתי אצל חולדאי לפני כמה זמן, הוא סיפר לי שבירחו אותו על הקמת המטרו והרכבת הקלה, כבר לפני 20 שנה הוא גזר את הסרט, ועדיין הדברים האלה לא מתקיימים. אז ברור לנו שההשקעה יותר משמעותית באלטרנטיבות צריכה להיות גם פה וגם באזורים אחרים, ובחלופות נוספות, כמו למשל דיור בר השגה בגנונים של שכירות ארוכת טווח. יש בכלל מה לדבר לפני שהחליפו דיסקט והחליפו סדרי עדיפויות לאומית, דוד? אני טוען שזה לא נמצא בסדר העדיפויות. אני חושב שאם מסתכלים על זה, זה משבר ענק, משבר הדיור. אני חושב שבאמת, בפעמים אני מרגיש שרק אנחנו כתבים, כאילו קצת מבין, זה משבר עצום. וצריך להתייחס אליו בכלים, בתותחים, בדנקים הרבה יותר רציניים. אם אנחנו מדברים פה על זכות בסיסית, שזה זכות דיור, אז אנחנו צריכים לבוא ולהבין, אנחנו צריכים לתקוף את העסק הזה מכמה מקומות. זאת אומרת, לבוא ולהבין, אני לא חושב שרק הגדלת ההיצע תספיק, אני חושב שגם לא הקולגות שלי. אבל כשאנחנו מדברים על affordable housing, אז זה לא 4,700 דירות דיור ציבורי שמכוונות לעשירון התחתון, מקרים סוציאליים הכי קיצוני בשלוש שנים, שאין להם עדיין תקציב. אני מדבר על איזושהי תוכנית על שמשלבת בתוכה בניית דיור בר השגה, דיור ציבורי מסיבי על ידי המדינה, להכניס את המדינה כשחקן פעיל לתוך השוק של שכירות ארוכת טווח, שזה בנוסף למה שכבר עשתה היום, שהיא רק מתמרצת יזמים, היא יכולה לבוא ולעשות את זה. כמו שכבר דיברנו על זה, הקרקעות הן שלה, יכולה לעשות אותם כל מיני דברים. בשורה התחתונה זה ממש אפשרי, זה מאוד יושב על החלטות, ובאמת, אם מדברים על זה ובתוך הסדר עדיפויות. אבל שני סוגיות מפתח בהיבט הזה, שיכולות לעשות שינוי דרמטי, ולא קשורות למחולל, עזוב, את השיווקים צריך להמשיך לשווק, והיצע צריך לגדול בסדר.
פקח על סחירויות מסוג הדברים שיכול לתת לנו בכלל להבין על מה אנחנו מדברים. היום בישראל, למדינה עצמה, אין שום מושג כמה עולה לשכור דירה. ואז ברגע שהשוק הזה לא ידוע וגם לא יודעים כמה בעלי הדירות מכניסים למשל מהסחירות או יודעים למסות אותם בהתאם, אז יש איזה ענן אפור שכולנו מתנהלים. כן, זה חלק מהדיון על השליטה של המדינה. פרופסור זוסמן, לסיום, אתה רואה אפשרות של איזה בנייה של צוות על משרדי שיכול לתקל את הבעיה בעשור, עשור וחצי? אני חושב שזה לא עניין של אם אני רואה, זה עניין שחייב לקרות. כלומר, זה לא שאלה של תקוות, זה פשוט צריך, המדינה צריכה לקחת את כל הנושא הזה של התשתיות, שהוא, שוב, הוא כולל דיור, חינוך, תחבורה, לקחת את כל הנושא הזה ולקדם אותו בצורה הרבה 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 יותר מסיבית. אני חושב שעכשיו שוב יש הזדמנות מבחינת המצב של ריביות מאוד נמוכות, החוב הציבורי הוא בריביות מאוד נמוכות, השקל הוא סופר חזק, רוב התשומות לדברים האלה של תשתיות וכן הלאה זה תשומות מיובאות, זה הזמן לבצע הרחבה מאוד גדולה, כי אנחנו צריכים בעצם לתקן, אני מסכים כאן גילי, לתקן עשורים של פערים, וכל הפתרונות האחרים, נגיד אם במעשה שכר דירה, לדעתי במצב הקיים, אם יצא הדירות הנוכחי, השכר דירה פשוט יעלה, כי זה יגולגל לצרכנים, אז עשו פיקוח, זה דברים שיש פה בעיה מבנית. כן, אני מבין. וצריך לגבש, שוב, זה החלטת ממשלה, לקחת את הדברים האלה כפרויקט, וגם להוציא הרבה מאוד כסף. אני חושב שזו הזדמנות במצב המקרו-כלכלי שיש, לקחת הלוואות, לקחת חובות, ולבצע את ההשקעות האלה, כי זה השקעות שיניבו פרי וצורה, וזה הזמן לעשות אותן, בצורה מסיבית. פרופסור איתן זוסמן, תודה רבה לך שהצטרפת אלינו, שיהיה לך ערב טוב. ערב טוב. מהעיר הזולה ז'נבה, גילי מליצקי, תודה רבה לך. דוד טברסקי, תודה רבה גם לך. אני מעריך שזו לא הפעם האחרונה שאנחנו ניפגש כדי לדבר על הבלגן הזה.